בחור בן 27 תפס אותי, אומר לי, רב, אני חייב לספר לך מה קרה לי בחיים. אמרתי לו, מה? באמצע השיעור ליד כולם. אמרתי לו, מה? אמר לי, אני בגיל 20 לפני 7 שנים היה לי שחמת הכבד, הלך לי הכבד, הייתי בבית חולים יחילו, והרופא אמרו לי, לא משתילים לך כבד, חווה על הכבד, אין, אתה לא מתאים, הכבד שנשתיל בך סתם מי, תתכונן, אתה הולך למות, ככה הרופאים אמרו לי, אומר ביחילו. ובדיוק הגיע לי דיס של רבי נחמן מברסלב, ואומר שבאנו לעולם הזה רק להפוך את היגון לשמחה, ובתוך החדר בבית חולים התחלתי להיות שמח, לעשות כפיים לשמוח, וכולם באים בוכים עליי שאני הולך למות, המדדים יורדים יום ליום, החמצן יורד, השלגן יורד, המגנזיום, הכל יורד לי ביום יום, והתחלתי לעשות כפיים ולשיר כל הזמן, לשיר, מי שהיה נכנס לחדר שלי אם לא היה שר אתמול, תצא, תצא החוצה מהם, תצא, תשאיר, או שאתה שר פה שאתה יודע. יום אחד עבר שם איזה אוליגרח אחד מצרפת, אמר, מה הסיפור של הבחור צעיר הזה? אמרו לו, הלך לו הכבד. מה זה הלך לו הכבד? ארגן לי מטוס על המקום, תוך יומיים עלותי למטוס עם צוות רפואי, מטוס אמבולנס פרטי, מטוס, מטוס אמבולנס עד צרפת לפריז, שיקן את ההורים שלי שם, הכניסתי לבית חולים שם, אם אין בכסף שלו ניתוח כבד שלי, השתילו לי כבד, אומר, נהייתי בריא, הביא אותי לארץ, אחרי שעברתי את השיקום וכל ה... הביא אותי לארץ, קנה לי דירה על הים, על חוף הים, הדירה הכי יפה בתל אביב. הוא אומר, אני מתעורר מהגלים בבוקר, אומר, הגלים מעירים אותי בבוקר, פתח לי פיצוציה, חנות פה, אני עובר, הוא יושב עם כל מיני שרים, הנגרח הזה, הוא לא מלא את השם שלו, אני יושב, הוא יושב עם כל מיני שרים, הוא רואה אותו, אומר, הנה הבן שלי, בוא, בוא הבן שלי, עשה אותי בן שלו. לא רק השציל לי את החיים בשביל להשתלת כבד, סדר אותי בכסף, בדירה, בעבודה. ליד כולם הוא סיפר את זה, כולם אמרו לי, כן, הרב, זה סיפור ידוע פה. בתל אביב, אנחנו יודעים את הסיפור שלו. מה הוא עשה? הוא מחא כפיים בתוך המיטה בטיפול נמרץ, ככה הוא עשה. מחא כפיים בטיפול נמרץ. אז אתה לא בטיפול נמרץ, אתה במס הכנסה, תמחא כפיים, אבל... זה יציל אותך, מה יציל אותך? רק השמחה, כי אתה באת לפה רק לזה.